יצא בבוקרו של יום קיץ נטיש, נשק לאישה, חצה את הכביש, מכונית מטופחת, נהג מיומן, שועטים לבירה, יום חדש לעסקן הקטן. מחייג בנסיעה, ענייני מפלגה, ודואג לחלקו בפרוסת העוגה. השיחה כל אחת, הובטחו לו דברים וחנים שהוא לא מייצג בוחרים, מסמכים לעיון, תקציבים לפיתוח, בעשן הסיגר, לחלון הפתוח, הוא אומר לחבר מפלגה, רגע, דליה, אולי תהיה השגריר באוסטרליה, הוא משקיף אלנו למדינה שאהב, אז מה אם בדרך שיקר וגנב? Pazzo faccia la vita.